כן, חברים. הנה, פיקל. כשיצאתי לעולם, מחייך אבל ביישן, לא ידעתי מה לענות לדודים שוטרים וגם בנות. אז הלכתי לסבי, הוא אמר לי שמע נכדי, במקרה כזה תאמר וכשאני פוגש את הגונינית שהיא כולה פרסומת לשמחה, אני ניגש כמו רודולף ולנטיני ואז לוחש בשקט באוזנה זה מפני שאין לו מה לומר. לואי ה-16 הגדול ראש המונח מתחת לסכין, שאלו אותו יש לך מה לומר? ואז לואי ישיר בחרוזים זה מפני שאין לו מה לומר. חנרו פרוטרו חנרו טרו קרינר וחנרו פרוטרו חנרו גם אותו דבר. בהר סיני ירד משה רבינו בכל הר לעגל מתפלל, אני דורש הסבר. אמר משהו וכל העם התחיל להשתעל. את הלוחות הברית מיד שבת. טום טום